הכפרים הערביים הסמוכים לכרמיאל הפכו עם השנים למעין ערים קטנות. ההתרחבות המתמדת לא משנה את העובדה שמורגשת מצוקה בכל הקשור לתשתיות, כבישים, רמזורים ותמרורים, שפעמים רבות פשוט לא קיימים. אז מה אפשר לעשות עם הכאוס התחבורתי של הגליל המערבי? נטפלג יצא לבדוק. ראשי המועצות, התושבים, המשטרה, כולם מתריעים בפני סכנת החיים שנגרמת בגלל התשתיות הגרועות בכפרים הערביים בגליל. זה מאוד מטריד אותנו. כל התשתית הגרועה, לא רק התמרורים. يعني במקום שהילד צריך לדרוק על המדריכה, הוא זז על הכביש, הוא הולך על הכביש והמכונית חונה על המדריכה. כשהוקמו הכפרים הם תוכננו אולי למעבר של חמור, אבל עם הזמן הם הפכו למעין ערים קטנות מלאות באוכלוסייה, אזורי מסחר ופעילות. זה עץ הכביש. עכשיו התושבים והבאים לכפרים צריכים להתמודד עם העובדה שאין להם מעברי חצייה, תמרורי העת או עצור, ואפילו מדרכות הן מצרך נדיר. ולא רק זה. כשאני עולה עכשיו בכביש הזה, עד שאגיע לבית, לוקח לי לפעמים בערך 20 דקות. תראי, בשני הצדדים ברחוב אין מקום ללכת. תעלי למעלה עוד 150 מטר, את לא יכולה ללכת בגבל הבקקים. כל הנסיעה שלוקחת 5 דקות צריך לנסוע חצי שעה, 3/4 שעה. צריך אכיפה, כל הזמן אכיפה, ואין מי שמטפל בזה. אנחנו מתעסקים לרוב בבעיות הבריונות בכבישים, ולא תמיד אנחנו יכולים לתת את הדעת על הדברים היותר פעוטים שמשפיעים בחיי היומיום. זה דברים פעוטים, אבל דברים שהם חשובים. חשובים בצורה בלתי רגילה, בהחלט. החשיבות בתיקון היא גבוהה, אבל למה שום דבר לא נעשה? הנה התשובה. יש לנו תכנויות כפר, יש לנו תכנויות, חוק העזר בדרך, צריכים תקציב. שאנחנו מקבלים כל שנה סכום מסוים ממשרד התחבורה לבטיחות בדרכים, כל מה שנתנו לו למג'ד אל-כרום קרוב ל350,000 שקל. לשנה? אז מה נעשה את זה? בתמרור? או הבורות בכבישים? או מה? אני לא יודע מה.